אגיד איזה משהו קצר, ולפני שאני רוצה לדבר פה על כיסוי הדם, זה קשור לפרשות השבוע שלנו, תכף נראה איך. ואיזה מילה אחת, שמתחילים פה את הזמן החדש, במצב שלנו, מה שעלה ברעיונים בפרשת בראשית. קודם כל, אנחנו יודעים בפרשת בראשית, ש... העולם נברא, מה שאנחנו רואים במצב כאן, העולם נברא במצב שהיה תוהו וחושך. כך כתוב בפרשה. חושך על פני תהום, נכון? הוא רואה, תוהו ובוהו, תראה ברש"י מה זה תוהו ובוהו, חושך. מהחושך הזה פתאום יצא אור. ויאמר אלוקים יהי אור, איפה היה האור? מתוך החושך יצא אור. זהו, יש מצב של חושך, זה הבריאה, נכון? חושך זה לא... משהו בריאה. חושך זה חוסר. בסדר. לא זה טוב עבור? מה זה טוב עבור? לא יודע, חושב, תראה תראה ברשי. מה זה טהום? מה? מה זה טהום? טהום זה עמוק באדמה, זה טהום. לא זה אדמה. סליק תדרם. טוב, לא, אתה שואל את השאלות של רשי. זה טהום. היה מצב של טוב עבור, חושך הפני טהום, נכון? ואז פתאום יוצא, מה שאני מתכוון להגיד, תראו, תשימו לב, איך גמרנו את התורה? איך התורה נגמרת? לעיני כל ישראל. נכון? מה זה לעיני כל ישראל? מה משה עשה לעיני כל ישראל? מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא עושה את כל המופתים. אומר רש"י לא, לא זה הכוונה. שבירת הלוחות, ככה כותב רש"י. מה זה לעיני כל ישראל? תהיה ברש"י בו. מה לעיני כל... שבירת הלוחות? אני שואל אתכם שאלה. זה מתאים שהתורה תיגמר עם שבירת הלוחות? זה יפה, יפה ככה לגמור את התורה? שהוא שבר את הלוחות? זה ככה נגמרת. לא יותר מתאים היה תגמור בדבר טוב, מה אתה גומר עם שבירת הלוחות? וזה נגמר את התורה ככה, לעיני כל ישראל שבירת הלוחות. עשרת הדיברות היה יותר טוב. בטח, מה השאלה? איך התורה נגמרת בדבר כזה, של שבירה? אתה יודע מה, לכן חשבתי, זה עלה לי בשמחת תורה. לכן אנחנו מתחילים מיד בראשית. אתה מחבר הרי את התורה לעיני כל ישראל בראשית. תשמע לך, לפעמים מהשבר הזה צומח עולם חדש. ככה זה. דווקא לשבר שיש לך משבר, מזה צומח דבר חדש. ככה זה יוצא. לעיני כל ישראל נשבר, בראשית מתחיל עכשיו עולם חדש. אל תחשוב שהשבר שבר, יוצא מסביב עולם חדש. זה הזכיר לי את הבריאה כאן עם מה שאמרתי, חושך על פני תהום. תבין, ויהי אור. למה אני אומר את הדברים? תראה, במצב שלנו לא צריך להתייאש. יש קורונה, יש צרות. תשמע, אני לא יודע איך, אף אחד לא יודע מה, אף אחד לא יודע את החשבונות של הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא... זה המצב. לכם, אני לא עוסקים בזה, אנחנו... אבל תדע לך, יש דבר כזה שמשבר, פתאום מתחיל עולם חדש, יוצא עולם, יוצא אור. בעזרת השם, גם מפה יצא אור, נראה איך יצא אור, נראה מה יצא מזה, אבל יצא... יהיה רצון. כן, תשמע, אני לא צריך להתייאש במצב כזה, אתה רואה מצבים כאלה. אמרת, קדוש ברוך הוא מאתגר אותם. כן, תראה, יש לי עוד הרבה דוגמאות בהיסטוריה שדווקא במצב הכי חמור פתאום צמח משהו חדש. זהו. כל אחד שיש לו משבר ידע שהמשבר זה רגל לעלות למעלה. זהו. זה רק פתיחה לזמן הזה, אני מקווה שילמדו כרגיל, מה שנקרא בישיבות זמן החורף. נתחיל עכשיו. זהו. טוב, זה היה ככה פתיחה. עכשיו אני רוצה לדבר על דבר, תשאלו אותי... אני מדבר על איך רואי שמור לפה, ויש דבר ברטל, כתב חרדי. הוא כותב שזה אנטישמיות נשמע, שהם רוצים ללמוד. מי החרדי? כן, הוא לא שמע אותו, הרבה זמן. החילונים צריכים לצאת במרי אזרחי נגד החרדים. לכסח את כולם. זה לא שם, הרבה זמן לא שמע לו אותו, אני אשלח לך, אתה תשמע אותו. תודה רבה. אני אשלח לך, אני אשלח אותו. טוב. אתה תתעצבן, אין דבר. שמע, יש לי איזה קרובה בירושלים שהיא חטפה קורונה במצב קשה. קורונה על קורונה. משפחה שלי חרדית ביותר. סרבה להתפנות לבית חולים, בשום אופן. לא מוכנה להיכנס לבית חולים. אמרו לה, תשמע, את לא נושמת כבר כמעט. הביאו לה מכשיר שמה הביתה, תקנו בה בבית, היא יצאה מזה, תשמע, הם מטפלים בבתים, בתוך הבתים, לא צריך בית חולים. זה משפחה שלי, שהיא חרדית, תשמע, היא שייכת לפלג בכלל. תדע לך שהם נדבקים בכוונה. אני לא חושב שזה חיסון. מה הם עושים? נדבקים בכוונה. חיסון העדר הם קוראים לזה. הישיבה עם איזה 600-700 בחורים, לקחו סיגריות עם קורונה ועישנו אחד עם השני, נתנו אותם בלונית. כן, כן, נורא, נשארים שם, שמחים שם.
אבל מצד שני, הם כועסים, ובצדק, אוטובוס מותר 30 אנשים, בבית כנסת אסור. מה זה? בסדר, טוב. אוטובוס לירושלים עושים שעה וחצי, זה מותר. הפגנות מותר עם אלפי אנשים. עזוב, אבל זה לא אוטובוס, זה לא בחוץ, זה לא בחוץ. מה ההבדל בין אוטובוס, מה ההבדל בין הפגנה? אני מסכים איתך, אבל אני מדבר עכשיו... לתפילה בחוץ. אני מדבר על מקום סגור עכשיו, לא מדבר על פתוח. טוב, זהו רבותיי, זה רק פתיחה... אתה לא יודע, נראה אוטובוס, אבל אוטובוס... כן, רבותיי, מתחיל את ה... כן, מתחיל את השיעור עכשיו. אני מדבר על נושא, תשאלו אותי, מה זה נוגע בכלל לפרשיות שלנו? כיסוי אדם, אנחנו מכירים את זה מחומש ויקרא, שכתוב בתורה, וויקרא זה כתוב, אם אתה שוחט חיה ועוף, חיה ועוף, מכיסית אדמה, חיה ועוף, מכסים את הדם, נכון? אם אתה, לפי ההלכה, לפי התורה, אם אתה שוחט בהמה, לא חיה ועוף, לא מכסים את הדם. אז קודם כל, בוא נשאל, מה ההבדל? למה מכסים את הדם רק בחיה ועוף ולא בבהמה? אתה שואל את זה ישר על התורה, נכון? למה בזה כיסוי אדם, בזה אין כיסוי אדם? למה? טוב, נשאיר את השאלה הזאת. מה? זירת הכתוב. כן, אתה צריך להבין מה, משהו מתחבא פה, זה נכון? זירת הכתוב, הכל זירת הכתוב. כן. אבל טוב, עכשיו ככה, תשאלו אותי, מה פתאום אני מדבר פה על כיסוי אדם, התחלנו פרשת בראשית עכשיו, נוח, מה עושה פה כיסוי אדם? אז תדעו לכם, עושה ועושה, עוד עושה, מה עושה? המדרש שואל, מי קבר את אבל? הרי קין הרג אותו בפרשה. הרצח את אבל, מי קבר אותו? מי אמר? הוא השאיר אותו בחוץ. שאלת המדרש. מי טיפל בקבורה של אבל, או חיסה את דמו של אבל, מי טיפל בזה? מלאכים. בסדר. אז בא המדרש, אני קורא לך עכשיו מדרש, נמצא ב... המדרש הזה בראשית רבה, בראשית רבה, מיד מי שלומד את המדרשים, בגלל זה מיד בהתחלה פרק ד' שם. אז הוא אומר ככה, מביא את הפסוק כמובן, ויאמר קין אל אבל אחיו, כשהוא הרג אותו וכולי וכולי, ועכשיו הגמרא אומרת ככה, המדרש, מי קברו לאבל? ככה מופיע במדרש, מי קבר אותו? אמר רב אלעזר בפדת, הוא אומר, עופות השמיים וחיות טהורות קברו, זהו, זו התשובה שלו. מי שקבר אותו זה עופות השמיים שהיו עם והחיות שהיו שם, הם קברו. קברו, לא קרחנו אותו, קברו אותו. עכשיו תראה, אז מה זה נוגע לכיסוי אדם? נוגע. נתן להם הקדוש ברוך הוא שכרם, הוא פיצה אותם, כאילו הכרת טובה לעופות ולחיות, ששתי ברכות שברכים עליהם, אחת לשחיטה ואחת לכיסוי אדם, זה המדרש, זהו. תגיד מדרש, מדרש, אני חיפשתי מקורות, ואני עסקתי עכשיו במקורות לכיסוי אדם, המקור פה זה המקור. מדרש, מקור, זהו. אתה שואל אותי מה פתאום יש כיסוי אדם בחיה בעוף? הם קברו את אבל. זה המדרש. עכשיו כמובן, אם אתם תבדקו עכשיו בפרשנית, טוב, ראו את המדרש בסדר, זה המקור במדרש. עכשיו, מה, אם תנסה למצוא מה הסיבה של כיסוי אדם, למה באמת מכסים את הדם, ולמה, שאלתי, דם של בהמה אתה לא מכסה, פרה אתה לא מכסה, למה? מה ההבדל? דווקא חיה ועוף. אז פה נכנס הרמב"ן, תראו הרמב"ן בפרשיות האלה של כיסוי אדם, אומר הרמב"ן, תראה, יש הבדל. הוא אומר שדם של, של, של בקר עולה על המזבח. אנחנו יודעים מה זה קורבן. חלק ניכר מהקורבן זה לחסות, זה הזעת הדם, או הדם על המזבח, הדם עולה על המזבח. אז היות והדם עולה על המזבח, זה עולה למה, אתה לא יכול לחסות אותו. היות וככה זה התחיל מהבקר. היות וחיה לא עולה על המזבח. ומרכיבים יונים. נכון, אז הוא אומר שזה דבר, זה לא שכיח. קורבנות עופות זה הרבה פחות, ככה כותב הרמב"ן. אבל בעיקר חיות לא עולות על המזבח, עופות מעט מאוד. לכן פה, היות ונאמר בתורה שהאדם הוא הנפש, הרי אדם זה הנפש, אז התורה לא רצתה שאתה תאכל את הבשר, והדם שלו שזה עוד נמצא לפניך, תכסה אותו. וזה לא עולה על המזבח, אז אני מכסה אותו. ההוא של פרה, של בקר, עולה על המזבח, אתה לא מכסה. ופה אתה כן מכסה, בסדר, ככה אומר הרמב"ן, זה הדם של הרמב"ן, בסדר? תראה, הרשב"ם, הרשב"ם זה הנכד של רש"י, כן? הוא הרי היה פשטן, הוא מנסה לפרש לפי הפשט, לא נכנס מפולין. הוא מנסה להסביר, הרשב"ם, למה יש מצוות כיסוי אדם? למה מכסים את הדם? אתה יודע למה? הוא אומר, כיוון שהייתה בעמים הקדמונים תאווה רצינית לאכול דם או לשתות דם, הייתה להם תאווה כזאת. לאכול את הדם ולשתות אותו,
כן, תאווה כזאת, אז התורה לא רצתה שעם ישראל יתנהג ככה כמו שהם מתנהגים, שיוצא דם מה... אל תכסה אותו, שלא תיקשר... אבל היום הם אוכלים את הדם. מי? הם עושים נקניקיות. נכון, נכון, נכון. יש, מי הגרמנים? מי עושה כזה? כולה, למה גרמנים? אז כולה, מדם. אז אתה רואה, יש להם תאווה, יש להם תאווה לגויים האלה להשתמש בדם, ואנחנו לא רוצים להיות כמו הגויים. כך אומר הרשב"א, הוא פשטן, הוא לא הולך פה פילוסופיות במזבח, עולה על המזבח. הוא אומר לך, תראה, אז זה בא למנוע מהעסק הזה לאכול את הדם. ככה אומר הרשב"א. לפי ההסבר של הרשב"ם עדיין קשה, אז למה בהמה לא? הוא מתעלם מהעניין של לעלות על המזבח או לא. אז מה ההבדל? אז בהמה לא יאכלו את הדם. תחסר את הדם של בהמה גם כן, לא רק של, לא רק של, של חיה ועוף. אם אתה אמרו שאתה למנוע את האהבה של הדם, אז למה בהמה אתה לא מחסר את הדם? הוא ישתה את הדם של הבהמה. הגויים, ואנחנו נלמד מהם, נכון? אז הטעם הזה קצת קשה, אבל הוא, אתם מכירים אותו, הרשב"ם זה פשט, הוא מנסה ללכת לפי הפשט. זה הסיבה, אל תחפש לי סיבות, זהו. זה פחות או יותר. יש עוד סיבה שמובד בבקורות שלנו, יש חשבון במדרשים אחרים שכמעט בכל דבר יש מצווה. בבגדים יש מצווה של שעטנז, בפירות ירקות יש תרומות ומעשרות, באדמה יש מיטה. הוא אומר, לא מצא הקדוש ברוך הוא מצווה בחיה ועוף. לא, איזה מצווה יש עליהם? נתן לנו מצוות כיסוי אדם. יש גם נימוק כזה. לא מצאו איזה מצוות לתת לחיה ועוף, אז נתנו מצווה של כיסוי אדם. זה טעם אחר שמופיע גם כן, קיצור, הם מחפשים טעמים לכיסוי אדם. אז אמרתי פה כמה דברים עכשיו, אמרתי, א', זה המדרש, זה הכרת טובה לחיות והעופות. ודרך אגב, זה הניבוק הכי הגיוני. של הרשב"ם? הוא הפשט, הוא נותן לך פשט. אמר, אדוני, רצו למנוע שתאכל דם, אבל לא מובן, למה אתה לא מחסה דם של פרה לפי זה? יש מצווה, נו, שחיטה. זה מצווה של מזבח, כל הרמב"ן. זה הרמב"ן, זה אומר הרמב"ן, הרשב"ם לא אומר ככה. הרמב"ן אומר את הטעם שזה עולה על המזבח. זה הרמב"ן. הרשב"ם מתעלם מזה, לא מביא את הטעם הזה. הוא יש לו טעם אחר. דוד, יש לו את הטעם האחר, שלא רצו שאנשים ייכשלו בעניין הזה. לא רצו, אז גמרנו, אז זהו. כאן אני הבאתי כרגע את המקורות של מצוות כיסוי אדם. בסדר, פחות או יותר, הבנו. טוב. עכשיו נתחיל לרדת להלכה יותר עמוק במצווה של כיסוי אדם. אז עכשיו תראו, מה הולך כשבן אדם בא לשחוט? הוא שוחט, נכון? אתה שוחט את הבעל חי, אתה שוחט את הבעל חי הטהור המותר. אחרי שאתה שוחט, יוצא דם, יש עוד מצווה לכסות את הדם, נכון? טוב. אז ככה זה נראה גם לפי הרשימה של מונה המצוות, זה כאילו שתי מצוות נפרדות. ככה זה יוצא. יש מצווה לשחוט. אם אתה רוצה לאכול, יש מצווה לשחוט. אגב, לא חובה לאכול, אתה יכול גם לא לאכול. זה לא... שחיטה זה לא מצווה שאתה תרדוף אחרי... אתה לא רוצה, אל תאכל בשר, אל תשחט. אם אתה אוכל בשר, תשחט. יש מצווה. בטח, אחרי ששחטת, אז יש עניין לחסות את הדם. נכון? זה נראה לנו שני מצוות ככה, רוב מונה המצוות, רובם עושים ככה. עושים מזה שני מצוות. אבל יש כאן בעיה. יש כאן בעיה. מה הבעיה? אז אני אביא בהתחלה מחלוקת ראשונה בעניין הזה. מתי מברכים על כיסוי אדם? אתה הולך לחסות את אדם, בוא נדבר על המצווה הזאת, נכון? מתי אתה מברך? לפני שאתה מכסה את אדם? או אחרי שכיסית את אדם? מחלוקת, עוד פעם. רגע, בסדר, תבין. מחלוקת א' בעניין הזה, מתי מכסים את אדם? האם לפני שאתה עושה את המצווה, או אחרי שכיסית, תכסה? יש לך דוגמה של... מברכים אחרי המעשה? כן, יש לי הרבה דוגמאות. יש טבילה, כאלה יוצאים מברכים אחרי שהוא טובל. יש כמה דוגמאות כאלה שעושים את זה אחרי המעשה, אבל לא משנה כרגע. נטילת ידיים, הניגוב זה העיקר, ככה אומרים, ככה מסבירים, הניגוב, זה לפני הניגוב טוב. יש כמה דוגמאות כאלה, אבל אני אומר לך, בכיסוי אדם מחלוקת, אני אומר לך מחלוקת. אתה תראה את זה בשולחן ערוך וגם בראש, מחלוקת מתי מברכים. אני אלך להסביר לך עכשיו מה המחלוקת, מה מתחבא במחלוקת הזאת, מה שורשי המחלוקת, בסדר? אז קודם כל נראה את המקור הזה, את המחלוקת עצמם, הראש מביא את זה והשולחן ערוך מביא את זה. אז קודם כל, בעניין הזה יש מחלוקת בין בעל הלכות גדולות, גם אחד מהראשונים, בעל הלכות גדולות, לבין כל הראשונים האחרים. עכשיו ככה, הראש מביא את שיטת בעל הלכות גדולות, שדעתו היא שקודם מכסים ואחרי זה מברכים. עוד פעם, לא כמו שאתה חושב. קודם מכסים, דעת בעל הלכות גדולות. קודם מכסים, אחרי זה תברך. למה?
כמובן, כמובן, אתה שואל את השאלה, שמואל אומר, יש כלל ידוע, כל הברכות מברכים עליהם, עובר לעשייתם, לפני עשייתם. כל הברכות, אתה מכיר, אתה מברך לפני שאתה עושה את המצווה. מתי אתה מברך על לולה? לפני שאתה מנענע שם, או אתה מתי אתה מברך, כל מצווה, מתי אתה מברך על תפילין? לפני שאתה מעדק את התפילין, אתה מברך, לפני המצווה מברכים, ככה זה. כל הברכות, כלל במסכת פסחים מופיע הכלל הזה. אתה מברך להם, עובר לעשייתם. אז אני שואל אתכם עכשיו שאלה, אז למה בעל הלכות גדולות פתאום פסק אחרת שכיסוי אדם, אתה תברך אחרי שכיסית, למה? זה תחשוב קצת, למה? אם הוא לא יהיה חריג, לא יזכירו אותו. מה זה לא יהיה חריג? תימא, תכסה את אדם לפני, תברך לפני שכיסית, הוא מדבר פה על הברכה. תברך לפני שכיסית. למה, אני שואל, למה בעל הלכות גדולות אומר שמכסים את אדם לפני... אחרי שאתה כיסית, אז אתה מכסה, למה זה ככה? נכון, זה סותר את הכלל, כל הברכות, מברך עליהם עובר לעשייתם. זה נגד הכלל הזה, נכון? בסדר. עכשיו תראו, זה פה, מה שמתחבא פה בבעיה הזאת, אני הבאתי דוגמת הברכה, אבל מתחבא פה שתי סוגי הבנות, איך להבין את העניין הזה. תראה, בעל הלכות גדולות, הוא רואה בכיסוי אדם כאילו השלמה של השחיטה. זה כאילו המשך של השחיטה. נכון שנפסק פה בהלכה, תבין שזה כאילו שני מצוות, אבל זה מצווה שמשלימה את המצווה הראשונה. זאת אומרת, אתה מתחיל לשחוט, לא נגמרה עדיין מצוות השחיטה, עד שתחסה את אדם. אז מה, אם לא תחסה את זה לא קשר? עוד מעט אתה מדבר על זה, כן? עוד מעט מדבר גם על זה, רק כן. הוא רואה בעניין הזה שחיטה וכיסוי אדם זה מין מצווה אחת ארוכה. יש דבר כזה שאתה רואה בזה עניין אחד ארוך, תבין, אף על פי שבמוני המצוות פתאום תראה שתי מצוות. אני אראה לכם דוגמה אחרת, שיש דבר כזה, שני דברים, אבל זה אותו נושא, אותו עניין, אז זה כאילו דבר אחד. תפילין. הנה, נכון, הנה, רציתי להביא את הדוגמה הזאת. קח דוגמה, תפילין, תקשיב טוב, יש תפילין של ראש, יש תפילין של יד, נכון? תגיד לי, זה שתי מצוות שונות, אבל נכון, זה שני, תראה, זה על הראש, זה על היד, זה משהו. רגע אחד, כתוב בהלכה, אסור... אנחנו מברכים על הראש. אנחנו כן מברכים, אשכנזים כן. אבל אתה אומר ברור שם. נכון, אבל מברכים. אבל אתה רואה שיש בעיה עם זה. למה מברכים? למה אנחנו מברכים? יש עם זה בעיה. אשכנזים יש בעיה, ספרדים אין בעיה. בסדר, לאשכנזים מברכים, כי יכול להיות שזה מצווה נפרדת. נכון, לכן מברכים. בגלל הספק הזה. אנחנו מברכים, אומרים ברור שם כמו גדול לעמד. על הראש אתה לא מברך. אין לא מברכים עוד שלוש, לא מברכים עוד שלוש. ברכה אחת וגמרנו, הם אומרים זה מצווה אחת ארוכה. הנה זה הנקודה, עכשיו תראה מה קורה בתפילין של ראש, קח את האשכנזים, אתה מברך שתי ברכות, אבל יש הלכה בתפילין, אסור להפסיק בדיבור בין תפילין של יד לתפילין של ראש. אסור לדבר. אני שואל אותך עכשיו שאלה, אם תפילין של ראש, של יד, נפסק בהלכה זה שתי מצוות שונות, למה אסור להפסיק בדיבור? למה? למה אסור? תדבר. מה מפריע לך? או, רגע, מה מפריע לך בתפילין להפסיק בדיבור? מה הבעיה? אתה יודע מה? בגלל שזה אותו עניין, אותו נושא, זה כאילו, כאילו, כאילו זה מחובר ביחד. זה שתיים, אבל כאילו מחובר ביחד. אם אתה מפסיק, אתה כאילו חותך באמצע את העניין הזה. נכון? זה שתי מצוות תפילין, אז למה אסור להפסיק? תדבר. מה אכפת לך? שתי מצוות שונות. עשית מצווה, תדבר, תעשה את המצווה השנייה. הוא בא ואומר, לא, זה הפסקה, אתה חותך את ה... אתה כאילו חותך את העניין, נכון? מהרגע הזה, זה דוגמה מתפילין, אני אתן לכם דוגמה מתפילין, נכון? עכשיו אני חוזר לכיסוי אדם, תראה, אני הולך להסביר עכשיו את בעל הלכות גדולות. מה הסיבה שבעל הלכות גדולות אמר שאל תברך עכשיו לפני שאתה מכסה, תברך אחרי שכיסית. למה? אתה יודע למה? איך הוא מבין את העניין? הוא מבין את העניין שהשחיטה... והכיסוי אדם זה מצווה אחת שנמשכת עד שתכסה את אדם, זה מצווה אחת ארוכה. אותו נושא, נכון? אסור להפסיק באמצע הנושא. מה אתה אומר? מה, תברך לפני שאתה מכסה את אדם? לפי הבעל הלכות גדולות שחטת, אם אתה תברך, אתה מברך באמצע המצווה אתה מברך. הוא מבין שזה מצווה אחת ארוכה, אתה מבין? אם תברך זה יהיה באמצע, אין דבר כזה לברך באמצע המצווה. לכן אומר בעל הלכות גדולות, תכסה את אדם, ואחרי זה תברך. אותו דבר, תכף נערך להעביר את ההלכה של דיבור, זה אותו דבר. עכשיו, תראה, עכשיו, השולחן ערוך ויתר הראשונים שאומרים שהם אומרים שקודם מברכים ואחרי זה מכסים את אדם,
תבין, למה? הם סוברים שזה שתי מצוות נפרדות. זה לא מצווה אחת ארוכה שאתה פתאום מפסיק באמצע עם ברכה. יש שתי מצוות, שחיטה וכיסוי אדם. גמרתי מצוות שחיטה, אני הולך לקיים עכשיו מצוות כיסוי אדם, אני אברך לפני שאני מקיים כיסוי אדם. זה לא, לא באמצע. השחיטה גמרתי. זה לא באמצע השחיטה. אם אני לא שחטתי, אני יכול לברך על כיסוי אדם? אני לא שחט, מישהו אחר שחט. אז זה עוד מחלוקת שנדבר על התכף, רק נגיע לזה. אתה שואל אם השלחתי שולח לחסות אדם. או כן, או אדם אומר, בוא, אני רוצה לחסות. עוד מעט, אני אגיע לזה. אני חיתיתי לך את אדם, גנבתי לך מצווה או לא, מגיע לקנס? לא רק זה. לא שואל אותך. עוד מעט הדבר הזה. סלחה, חכה, אני אגיע לזה. שאלה אחרת. אני לא שוחט. תגיד, חייל, נפצע, נרגע. אתה חייב לחסות. אתה רואה פתאום דם בחוץ, דם של... לא. כתוב שחייב לחסות. חייב לחסות. חייב לחסות. אתה רואה דם, אתה לא שחייב. זה לא משחיתה. נכון, אז זה מה שטוען השולחן ערוך. הם טוענים שזה שתי מצוות נפרדות, לא כמו בהלכות גדולות. אני מסביר אותם מחלוקת. הרוב הראשונים ככה מבינים שתי מצוות נפרדות, מה אתה רוצה? אז אתה שחטת, נכון? גמרת מצווה אחת. אתה הולך לחסות אדם, תברך לפני שאתה מחסה. למה אתה, למה בהלכות, למה אתה אומר לי תברך אחרי זה? הוא הבין שזה מצווה אחת ארוכה. זה סיום השחיטה, תבין, כיסוי אדם. לכן אני לא יכול לברך באמצע לפני שאני מחסה. לא יכול. כי אתה מברך כאילו באמצע המצווה עדיין. אבל ההבנה של כולם, של השולחן ערוך וכל הפוסקים האחרים, לא ככה. זה שתי מצוות נפרדות, שחטת, אתה בא לחסות אדם, מחסה את אדם, גמר, כי זה, פתרת את הבעיה. על פי השיטה הזאת, מה העניין שתברך אחר כך? אין זה שתועל, מה שתברך בדיעבד? מתי? טוב, אתה קיימת מצוות כיסוי אדם, קיימת מצוות כיסוי אדם. אוקיי, אבל מה אתה מברך אחרי? כי קיימת את המצווה, אתה מברך על קיום המצווה. אמרנו שזה מצווה ארוכה. זה לא, זה שיטה אחת, רגע, זה שיטה אחת. מה זה שאומר שזה מצווה ארוכה? לא, כי אתה קיימת את המצווה, בירכת על זה שקיימת את המצווה. ככה הוא מבין, ככה פוסק בהלכות גדולות, אתה שומע? ככה הוא מבין. אני רק ניסיתי להסביר מה המחלוקת בתחילת הפעולה הזאת. מתי מברכים? אתה רואה כאן ב... עכשיו תראה, אותו דבר. בדיוק כמו שאמרתי בתפילין, אותה מחלוקת יש בכיסוי אדם אם מותר לדבר בין השחיטה לכיסוי אדם. אתה תראה פה יותר, אני אקרא לך יותר טעמה. האם מותר לדבר בין שחיטה לכיסוי אדם או לא? מותר לדבר או לא? השוחט שחט, גמר. עכשיו מתחיל לדבר איתך. אחרי זה הוא חסה את אדם. מותר להפסיק בדיבור או לא? כמו שאמרתי, יש מחלוקת בתפילין, מותר לדבר. אז אותו דבר גם כאן. עכשיו, מה המחלוקת? קודם כל נקרא לך את ההלכה. האם מותר לדבר באמצע? עכשיו תראו הלכה, נקרא לך הלכה, נוסח הלכה, תראו מה עשה הרמק כאן, הוא אומר ככה. הרמק כותב, יכול לראות את זה, יורד דעה, סימן י' סעיף ד' תמה. הרמק, כן, כותב ככה. אבל מותר, תראה את הנוסח שלו, אבל מותר לדבר בין השחיטה לכיסוי. פוסק הרמק שמותר, כן, לדבר בין השחיטה לבין כיסוי אדם, נכון? מותר לדבר. מכל מקום, טוב שלא ידבר. שמעת אותו. הרבה, הוא מבין לך, מותר לדבר, אין בעיה. אבל, מכל מקום, טוב שלא ידבר. טוב שאל תדבר, בכל זאת, טוב שאל תדבר. אתה רואה שהרמה עצמו מתלבט כאן, מצד אחד אומר לך מותר, מצד אומר, טוב שלא תדבר. מה הבעיה כן של הרמה? זה הבעיה של החקירה שלנו. מה הבעיה של הרמה? למה הוא כותב ככה בנוסח כזה? נכון, הוא ידע שיש לו שתי השקפות. מצד אחד, אם זה שתי מצוות נפרדות, אז מותר לדבר בין שתי המצוות האלה, אין בעיה. זה השיטה שאמרתי, השיטה של רוב הראשונים, מותר לדבר, לכן הוא אומר מותר לדבר. אבל הוא ידע שיש גם שיטת בעל הלכות גדולות. שבעל הלכות גדולות אומר, לא, זה מצווה אחת ארוכה. נכון? הוא ידע גם, לכן הוא אומר, טוב, שלא ידבר. אתה רוצה לצאת ידי חובת השיטה של בעל הלכות גדולות, אז טוב שלא תדבר. אל תדבר. תבין, זה גם תלוי בחקירה שאני אמרתי עכשיו, גם הבעיה הזאת. הספרדים זה מתאים לגבי התפילין. הספרדים מתאים לגבי התפילין. לא, לגבי התפילין, זאת אומרת, אם באמת דיברת, אתה מברך. לפי הספרדים זה מצווה אחת. ככה זה יוצא. הם מבינים, בכל זאת דיברת. תברך, נכון, נכון. על התפילין, הראש. הם מבינים שזה מצווה אחת, אסור להפסיק בשני, שני התפילין זה כאילו מצווה אחת ארוכה. אל תדבר באמצע. זה הלכה. ככה הלכה. הם גם יש ברכה אחת, נכון? על תפילין, פעם אחת אתה מברך. נכון, שתיהם זה מצווה אחת כאילו, מה? זה אותו רעיון. זה אותו רעיון, רגע. נכון? עכשיו תראו עוד דבר מתחבא כאן, תראו כמה דברים יוצאים מהחקירה הזאת. ראיתי מחלוקת, תחשבו איתי עכשיו ביחד, מה? תגיד לי, מה הדין אם אחד שחט
שחר, ולא כיסת אדם. לא כיסת, גם הבשר מותר באכילה או לא? עוד פעם. כתוב באכילה, רגע. לא כיסית, אבל שחטת. אין שום קשר. אתה אומר שהבשר מותר. מה דעתכם? עוד פעם, אני אומר לך בעיה עוד פעם. תראה איך אני מקשר את זה לבעיה הזאת, זה אותו דבר. אחד שחט, אבל לא כיסת אדם. אתה עשית השחיטה בסדר הכל. אתה, ואחרי שחיטה אתה יכול לאכול, לא כיסית את אדם, בסדר, לא שמת חול על אדם. הבשר מותר באכילה או אסור באכילה? מותר. רגע, רגע, עכשיו, אתה אומר מותר. באמת, כמו שאתה אומר, ואתה אומר, ככה אומרים רוב הראשונים. הפסוק אומר, ושחטו בכיסאו בעפר, לכאורה, נכון, זה מצווה אחת. נכון, לא, זה תלוי במה שאני אומר עכשיו. הבעיה הזאת היא, אם אתה שוחט ואתה לא מכסה את הדם, היא תהיה תלויה בדיוק ממה שאני מנסה להסביר עכשיו. יהיה תלוי בזה. עכשיו, איך זה תלוי? זה פשוט תלוי בזה. תשמע, אם אתה אומר שהכיסוי הדם זה כאילו המשך של השחיטה, כמו שאמרנו לפי בעל הלכות גדולות, ככה הבנו, נכון? זה המשך של השחיטה. אז תגיד לי, אם אתה שחטת ולא כיסית, לא גמרת את השחיטה בכלל. אסור לאכול, ככה זה יצא. אתה לא גמרת את השחיטה, שחטת ולא כיסית את הדם. אז לא גמרת את השחיטה. איך אתה יכול לאכול בשר שלא גמרת את השחיטה? אסור יהיה לאכול. אבל אם אתה אומר, לפי הצד השני, לפי רוב הראשונים, שאתה אומר שמה, שזה שתי מצוות נפרדות, נכון? אז אם זה שתי מצוות נפרדות, אז מה, שחטת, קיימת את המצווה של שחיטה, תאכל. אחרי זה יש עוד מצווה של כיסוי אדם, מה זה נוגע לאכילה בכלל? אז מותר לך לאכול. לפי בעל הלכות גדולות, יהיה דבר כמו, אסור יהיה לאכול את הבשר, ככה זה יוצא. הוא אומר, זה מצווה אחת ארוכה, שחטת, ואתה, זה נמשך, השחיטה נמשכת עד שתכסה את הדם, אתה לא כיסית את הדם, לא כיסית את הדם, נכון? אם לא כיסית את הדם, לא גמרת את השחיטה, איך תאכל? אז אתה לא יכול לאכול. אתה רואה פתאום יוצא, מה יוצא מהחקירה הזאת, אם זה מצווה אחת ארוכה או לא, יוצא דבר כזה גם כן. טוב, אז הנה, הבאת לכם פתאום שלושה דברים שתלויים פתאום בחקירה הזאת, בעניין הזה. אז זה דבר אחד שקשור לכיסוי הדם. עכשיו אני מכניס פה עוד דבר, עוד מחלוקת. בכיסוי הדם, מחלוקת אחרת, אני אנסה להסביר את השורש של המחלוקת השנייה. אנסה להסביר את זה, עד כמה שאני שיוכל להסביר את זה. יש מחלוקת אם כיסוי הדם זה מצווה על השוחט, לכסות את הדם, כן? ושחט את הבשר, כיסית את דמו. אבל מי זה הולך שם? על השוחט, שמי ששוחט מכסה את הדם, או אולי השוחט יכול לשלוח שליח, הוא לא חייב לכסות את הדם. אני רוצה, תבין, אני שחטתי, בסדר, עכשיו יש דם. נשלח שליח, יכסה לי את הדם, מה הבעיה? לכאורה אתה תגיד לי, יש שלוחו של אדם כמותו? אני אומר שיש בעיה. מה? כן. לא, יש מחלוקת בזה. לא, אני אומר, אם כל אחד צריך לחסות שלו, במשקטות היום שיש עשרות שוחטים, כל חצי שעה מתחלפים, הם עושים רק כיסוי אדם בסוף היום, בלי... אני לא יודע איך הם עושים כיסוי אדם שם, אתה יודע איך הם עושים שם, אין לי מושג. אני זוכר שהיה בבני ברק משחטה. בסוף עשו. היו, אתה יודע, שופכים, היה להם כאלה, אתה יודע. מתי אבל? בסוף או בהתחלה? בסוף. בסוף היום, בסוף היום. שמואל, היה להם קונוס הפוך, נכון? ואז תביא את הרוב, בסוף היום היו לוקחים חול ושופכים עם האחד. רק בסוף, הם רואים בשחיטות, כאילו עניין אחד כל היום, כל השחיטה זה מצווה אחת גדולה, כל היום זה פעם פעם, ובסוף מכסים את זה. לא, בסדר, אתה אומר, אני לא יודע, שמה, טכנית אני יודע. כיסוי אדם זה לא 100%, זה צריכים רק לשים קצת חול. כן, אבל... כיסוי אדם 100% ולכסות. לא, אבל פה יש מחלוקת, אתה יודע מה מתחבא כאן, ואני תכף אגיד, מה מתחבא בשורש המחלוקת הזאת, אם יכול לעשות שליח או לא? האם כיסוי אדם זה מצווה שבגופו? השוחט, המצווה, הגוף שלו חייב, הידיים שלו צריכות לכסות את הדם, אז הוא לא יכול לעשות שליח. זה כמו תפילין, אתה לא יכול לעשות שליח שהוא יניח לך תפילין, יניח במקומך תפילין, אין דבר כזה. אני בא ואומר לחבר שלי, תניח במקומי תפילין ותוציא אותי ידי חובה. בטח, אתה אל תתפלל, אתה יודע מה, תגיד לי, תקח את התפילין, תתפלל בשבילי, תניח תפילין בשבילי. תגיד שלוחו של אדם כמותו, למה לא באש, למה אי אפשר לעשות את זה? למה אי אפשר לעשות דבר כזה, אתה יודע למה? כי מצוות שבגופו, אם התורה, יש חלק מהמצוות שהתורה ציוותה אותך לעשות בגוף שלך, אתה לא יכול להעביר את הגוף שלך לגוף של מישהו אחר. שהוא, הגוף שלו יעשה על הגוף שלו, אתה בגוף שלך תציין דבר כזה.
תבין, מה שמצווים על הגוף אי אפשר להעביר בשליחות בכלל. אין אפשרות. לא אומרים אני יכול לעשות שלך במקרה כזה. אז יש מחלוקת גם כאן לגבי העניין של כיסוי הדם, אם בן אדם יכול לעשות שליח לחסות הדם. יכול להיות שזה מצווה שבגופו, זה חל על הידיים של השוחט, שישחוט, נכון? נכסה את הדם. הרב, בברית מילה... נכון, יש מחלוקת גם בברית מילה. בברית מילה השוחט, המוהל, שם את החתיכה... תדע לך... הוא לא מכסה. כן, הוא לא... לא יודע, זה דם אדם, זה לא דם, זה לא... זה גם דם. אין, אין. זה אור, אור וגם דם. אין, לא שייך לדם. לא, אבל יש גם דם. מה פתאום? על האור הזה, מה פתאום יש דם? לא, אני לא יודע אם זה כיסוי הדם שם, לא יודע, הוא מכסה את העולה, אני לא יודע. טוב, תשמע, גם במילה, תדע לך, יש מחלוקת, בברית מילה, אם מותר לעשות שליח או לא, אנחנו לא יודעים למול, אז המוהל הוא שליח שלך, נכון? אבל יש לזה מחלוקת, בפוסקים מובן שאם האבא יודע למול, אסור לו למנות שליח, הוא חייב למול בעצמו, כי זה מצווה של גופו, יש חובה לאבא למול את בנו. ביום עליו, זה הפרשה הבאה. חס וחלילה שיתעסק עם זה, זה כזה קטן בחיי. בסדר, תשמע, בפרשה הבאה זה מצוות מילה, אולי נדבר את זה שבוע הבא, מצוות מילה זה הפרשה הבאה, לך לך. אבל מצווה לאבא למול, יש כאלה שאומרים, הוא לא יכול לעשות שליח. תשאל אותי, למה אנחנו עושים? אתה לא יודע למול, מה אתה עושה? אתה יודע למול, אתה לא יודע, רובם לא יודעים למול, אז יש לך שליח. אבל כתוב שאם אתה יודע, אסור לך למנות שליח. גם הרב מברך תחת החופה שהחתן צריך לברך, ולא הרב. החתן יצא דווקא בשליח, הוא שליח שלו. הוא שליח שלו, נכון. אבל צריך לברך החתן. דרך אגב, היום אתה מכיר לחזור. לחזור שהחתן יברך, אני יודע, אני מכיר את זה, מכיר את המילים. אני מכיר שהביאו. כוס קטנה. ברכת האירוסין. נושא שחיטתי את הבן שלי, אז אמרתי לו, ברכת האירוסין. מי בירך? החתן? הבן שלי, כן. זה חוזר. זה חוזר, ככה זה הדין המקורי. ככה הדין המקורי, מה אתה אומר? ראיתי שהביאו כוס קטנה בשביל האורלה. זה המוהל איתי. זה נכון, זה לא סגולה. עם אדמה. לא יודע מה. הוא קובר את זה אחר כך. יש סגולה שאם נשים... בהיריון, הן תואמות את העולה, אין להם את הקראה, תאמין, גם זה. יש דבר כזה? יש דבר כזה, בטח. הרב אמר, יצא נגד זה. יושב, יצא נגד זה, נגד המילה כזה. יש מילה כזה, תדע לך, בטח שיש. אתה מכיר את המילה כזה? אני אומר, זה אני אספר לך. לטום את העולה, תן לאישה הרע, תטעם את העולה, תלד את הקראה. יש מילה גיד, אתה לא יודע מה. אתה לא יודע מה הולך כאן, אבל יש כאלה דברים. אבל אם זה לא, אני ראיתי את הכוסית הזאת בכל בכל, אז קשה לי להאמין שאחר כך תאמו מזה. בסדר, תשמע, יש מנהגים שאנחנו לא מבינים שתתרחק מהם. מה לטעום, לטעום? לא יודע את העולה, היא טוענת, תשמע, נותנים לה איתו משהו מהעולה. לטעות, כמו שהמוהל עושה כאילו. לא, לטעום את העולה, הוא לוקח את העולה ומכסה אותה, לא יודע מה, אבל יש משהו עם העולה לידה קלה, בסדר, טוב. לא יודע, זה הכל... מה אני אגיד לך, ראיתי השבוע את זה, אז כזה קטן, איך אפשר לקלוע בדיוק? אתה לא יודע, אם אתה אז לא ראית כלום. לא, אני סיבבתי את הראש. או, זהו, לא ראית, אני לוקח מגן. וכזה קטן! זה ה... אי אפשר לפסק, אמרתי לך. היית סבבה? זה השאלה, אני קורא לי. זה בריבנציה, אני סיבבתי את הראש. כן, כן, טוב. תראה, אני הולך להסביר כאן עכשיו משהו, אני נכנס למשהו אחר, זה הסבר, תשמע, אפשר לתת פה שיעורים שעות על הנושא הזה. אני נכנסתי כאן עכשיו לבעיה אם יכול למנות שליח לחסרות אדם או לא יכול, אז עד עכשיו אמרתי לכם, זה תלוי אם כיסוי אדם זה מצווה של על גופו, כמו תפילין, אז אולי יכול למנות שליח, אולי לא, אבל מתחבא פה משהו אחר, בהבנת העניין. עכשיו, אני קורא לזה תמיד, בהרבה מצוות, יש בעיה איך להבין את המצוות, האם אתה... מחכה פה למעשה של המצווה, תכף תהיה לך דוגמה, אז תבין מה אני מתכוון, או לתוצאה של המצווה, מה הפירוש? תראה, אני אתן לכם דוגמה, דוגמה עכשיו תחשבו איתי יותר, יש בתורה לאו לפני עיוור לא תיתן מכשול. אני רק אנסה להסביר, להגיע בסוף לכיסוי הדם. מה זה לפני עיוור לא תיתן מכשול? אם הרשב"ם היה פה, היה אומר לך פשט, אל תשים אבן לפני עיוור שלא רואה איך ללכת, הוא יתקן באבן הוא ייפול בסוף, נכון? זה הפשט לפני עיוור, לא תיתן מכשול. זה פשוט השם נקרא. זה באמת? זה הפשט. לפני עיוור לא תיתן מכשול, כלומר בכוונה אתה שם אבן. כן, כן, שם לו אבן והוא ייפול. איך הבנת לפני עיוור לא תיתן מכשול? אמרת את הפסוק הזה? מה אומר הפסוק? יש עיוור, לא רואה איך ללכת, אל תשים לו מכשול.
אם היית הורא את הרשבן, הוא ככה היה מפרש. אתה שם לו אבן, או אתה עושה בור, איפה שהוא הולך ללכת, הוא ייפול שם. אבל כמובן שחזל אומרים, זה לא רק זה, זה כמובן שזה אסור לעשות. אבל רש"י, וכן חזל אומרים, ודאי, אל תיתן עצה לא טובה לבן אדם כדי להכשיל אותו. בא אדם, לא מדובר רק במכשול פיזי, שאתה שם מכשול הוא יתקל ויפול, אלא אם בא בן אדם להתייעץ איתך, אתה בכוונה נותן לו איזה עצה, בכוונה שתפיל אותו בפח. ישנה הבחנה, אם זה חינם, זה מכשול. בסדר, לא יודע, אל תכשיל בן אדם, נכון? טוב, עד כאן, ככה חזל קיבלו את המצווה הזאת, כך גם מפסק להלכה, נכון? אתה עובר על לפני עיוור, לא תיתן מכשול, גם אם אתה נותן לו עצה לא טובה. עכשיו יש לי שאלה אליכם, בסדר, זה הלכה, זה, על זה אין עוררין מה שאמרתי. תגיד לי, אני אשאל אתכם עכשיו שאלה, עכשיו תחשבו איתי ביחד איך להגיע למסקנה כאן. מה יהיה הדין, תגיד לי, אני נתתי עצה לא טובה על החבר שלי, נתתי לו עצה לא טובה, אבל הוא לא שמע בקולי, הוא לא קיבל את העצה הזאת. אני עברתי על לפני עיוור, לא תן מכשול אלו, רגע. הוא לא נכשל, הוא לא קיבל. אל תיתן לי חכה. לא, עזור, רגע, עוד פעם. תחשוב טוב תראה עד הסוף עכשיו מה שאני אומר לך. אני נתתי עצה, עצה לא טובה נתתי, אבל הוא לא שמע על העצה, הוא לא קיים את העצה הזאת. אני עברתי או לא עברתי? אני יעצתי לו דבר לא טוב, כן יעצתי. ברגע שנתת, עברת. כתוב, אל תקרא. עברתי, רגע, לא, תחליט. עברתי על יפני עיוור נותן מכשול, או לא עברתי? מה אתה אומר במקרה הזה? עברתי או לא עברתי? עברת. רגע, עכשיו תראה, זה מחלוקת. עכשיו תראה, שוב, אני מתחבר בלי לך את המחלוקות כאן. תבין, אמא, עכשיו, כאן אני מבליט מה שאני רוצה להגיד לך לגבי העניין של כיסוי אדם. תראה, אם אתה בא ואומר שהעיקר זה מעשה המצווה, לא התוצאה של המצווה, לא מחכה לתוצאות. לא אכפת לי מה יצא, המעשה זה העיקר. אז אם אני נותן עצה לא טובה לחבר, עשיתי מעשה לא טוב. לא אכפת לי שלא קיים את זה, לא, אין תוצאה כאן. בתוצאה הוא לא נכשל, הוא לא קיים את העצה, אבל מה? אני עשיתי מעשה לא טוב, יעצתי לו דבר רע, נכון? עברתי לפני מי נותן מכשול, גם אמו. לא חיכיתי לתוצאה. מה קורה אם אתה לא נותן לו עצה? אז כלום, אז מה נתתי לו עצה? אתה צריך לתת לו, אבל אתה לא מזהיר אותו. לא, מה אני חייב לתת לו עצה? לא חייב לתת לו עצה. לפני עיוור זה לא לתת לו עצה רעה. זה הכוונה. איפה כתוב שאני חייב לתת לו עצה? לא, עזוב אותי, לא רוצה לתת לו עצה. לא חייב, אין חובה בתורה לתת עצה. לתת עצה רעה, אסור לעשות. זה כן. אתה תגיד, אל תיכנס לחווארה, היום זוקים אבנים. זה נקרא פרושי מאיסורה, מה שאתה אומר. פרושי מאיסורה, נזהיר אותו מאיסור. כמו שמאיסורה קוראים בזה בגמרא, ולא, תשמע, זה לא דין. משהו אחר, אתה נכנס לבעיה שנקראת תפקו של מאיסורה. אני אבל חוזר לדוגמה, תגיד לי. יועצי השקעות בבנק. כן? נכון. עם עצות. תראה, אני שואל אותך את השאלה, אני חוזר רק להבליט מה אני רוצה להגיד כאן. כשאתה נתת עצה לא טובה לחבר, כבר עשיתי מעשה רע. גם אם הוא לא יקשר, גם אם הוא לא... או אתה יכול להגיד, לא, לא, לא. אם נתתי עצה ולא, לא הכשלתי אותו, לא נכשל, אז לא עשיתי כלום. לא עברתי כלום, פה אתה נכנס לבעיה, על מה מסתכלים? על המעשה שעשיתי או על התוצאה? תבין לבד, אם תסתכל במקרה שהבאתי על התוצאה, אז התוצאה שהוא לא נכשל. אני לא עברתי כלום, מה עשיתי כלום? נתתי לו עצה לא טובה, הוא לא נכשל. בתוצאה לא קרה כלום, אז לא קרה כלום. אבל אם אתה בא ואומר, לא, אני מסתכל על המעשה, מה עשיתי? נתתי לו עצה לא טובה עכשיו. נכון, המעשה, עשיתי מעשה רע. כבר עברתי על לפני עיוור לא תתן מכשול. תראה, הבעיה הזאת היא, מה הולכים? אחרי תוצאה או אחרי המעשה, זה בעיה בכל השס. אני יכולתי לתת לכם עכשיו עשרות דוגמאות לעניין הזה. זה כל פעם חוזר על עצמו בדוגמאות אחרות. התוצאה העיקר, או מה, פעם דיברנו על נרות שבת, זה אותו דבר שם בעיה. האם מצווה להדליק נרות שבת, או מצווה שיהיה אור בבית? תבין, יש הרבה נפקמינות בהבנה של הדבר. המצווה היא בפעולת ההדלקה, אולי לא פעולת, אני צריך לדאוג שיהיה אור בבית, לא צריך פעולת ההדלקה דווקא. גם בחנוכה יש בעיה כזאת, האם המצווה היא במעשה ההדלקה או לא? תדאג שיהיה אור בבית. אז אני יכול לשלוח שליח. עכשיו תראה, אני חוזר עכשיו לכיסוי אדם. העסק הזה, אם מותר לשלוח שליח או לא מותר, גם תלוי במה שאמרתי לכם עכשיו. תראה, אם אתה אומר שאני מחכה לתוצאה, תוצאה, בוא ניקח ככה, תוצאה זה עיקר.
אז האדם מסתכל בתורה על התוצאה. אז מה אתה אומר? התורה רוצה שאדם יהיה מכוסה. זו התוצאה שהתורה רוצה להגיע לזה, נכון? מה מטרת התורה? שאדם יהיה מכוסה. זו המטרה. אם אתה תיקח רק את התוצאה, אז אתה יכול להגיד, אתה יודע מה? זה ששליח יחסה. אני דואג שאדם יהיה מכוסה. אני שולח שליח. מה אכפת לך? שליח כיסת אדם. התוצאה, מה היא תוצאה שם? אדם מכוסה? פתרתי את הבעיה. זה אלה שסוברים שאני יכול לשלוח שליח. כיוון שהם מסתכלים על התוצאה, אכפת להם התוצאה, אדם מכוסה, אז יתקיים העניין הזה, נכון? יתקיים העניין הזה. עכשיו, אם, אבל אם אתה אומר, לא, לא אני מחפש את התוצאה, אני מחפש פה את הפעולה הזאת של הכיסוי, שהתורה אומרת, ושחט וכיסהו, לא מחפש שהתוצאה שאדם יהיה מכוסה, אלא מי ששוחט הוא יחסה. הפעולה, חשוב הפעולה הזאת היא שמי ששחט שיחסה. אז פה הוא לא יכול לשלוח שליח, תבין? אני צריך פעולה שהשוחט יחסה ושחט את, את הפעם וחיסאו. השוחט, היד של השוחט שהיד תחסה, זה התורה מתכוונת כאן. היא לא מתכוונת תוצאה שהאדם יהיה מכוסה, רק. אז אם אני רוצה לשלוח שליח, אני לא יכול לשלוח שליח. למה אני לא יכול לשלוח שליח? למה אני לא יכול לשלוח שליח? כיוון שתשמע, לא עשיתי את הפעולה הזאת. זה כמו הדוגמה של העיוור נותן מכשול, שרק עשיתי פעולה ואין תוצאה בכלל, או העיקר זה התוצאה. תבין, אז גם אני אומר, גם הבעיה הזאת, אתה רואה איך קפצתי מהדוגמה הזאת לעניין של כיסוי אדם? כי זה אותו דבר, מה אתה מחפש פה, הפעולה או התוצאה? גם, לכן יוצא איפה המחלוקת, אני מסכם את הנקודה הזאת, המחלוקת בכיסוי אדם, אם יכול לשלוח שליח, אולי לא יכול לשלוח שליח, תבין, זה יהיה בבעיה הזאת, מה אתה מחפש במצוות, את הפעולה של המצווה, או אולי את התוצאה של המצווה. תקשר את זה גם לעניין הזה. טוב, זה אמרתי עוד חלק בעניין של כיסוי אדם. עכשיו אני אגיד עוד חלק, אני משלים פה השלמה, מדברים פה על כיסוי אדם, עוד השלמה בעניין של כיסוי אדם, ומה היא השלמה? תראה, אני חשבתי כאן בנוסח של הברכה. יש בעיה, נוסח של הברכה. טוב. אתם תראו, זה מופיע אצלי, שולחן ערוך, יורד דעה סימן קפה. הוא דן עכשיו, תראה, אתה מברך, בסדר? אתה מברך, יש נוסח לברכה, נכון? מה הנוסח של הברכה בכיסוי אדם? טוב, בסדר. אז בסידורים הרגילים אתם תראו, אשר כשאר למצב סימנו, על כיסוי אדם או לחסות את אדם. זהו, זה הברכה. על כיסוי אדם, נכון? תראה, לפני כיסוי אדם, אשר כשאר למצב סימנו, על כיסוי אדם. טוב. אבל יש פוסקים שאומרים, זה לא מספיק לברך על כיסוי אדם. אם אתה מברך, עוד לא יצאת ידי חובה, אתה צריך להגיד, אשר כישלנו אותם מציוונו על כיסוי אדם באפר. אתה חייב להוסיף את המילה באפר. אתה שומע? אם אתה לא הוספת את המילה באפר, זה לא ברכה. אנחנו לא מברכים ככה. לא, במה מכסים? איך? מה קשור לעשר, בחסים? נכון, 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 אחד שאלתי בחסים במסורת גם כן, חבל השבוע. נכון, אבל לא, אבל הוא טוען, תראה, בתורה כפור שיחסהו באפר, בתורה כתוב באפר. אתה אומר שגם מסורת זה אפר, כאילו אפר. לא, חסים אפילו, כן. בסדר, אבל בתורה כתוב באפר, נכון? אבל איך כתוב בתורה, תכסה באפר? הוא בא ואומר שהברכה צריכה להיות וכיסהו באפר. אם אתה לא אמרת את המילה באפר, לא קיימת את הברכה. ככה הוא טוען. אז עכשיו, קשה מאוד השיטה השנייה. תגיד לי, איפה מצאת, אני אשאל אתכם שאלה טעם, שאתה מברך על מצווה, אתה מזכיר את הפירוט איך אתה עושה את המצווה, אין דבר כזה. תגיד לי, כשאתה עושה ברית מילה, אז אתה מברך, כי שלנו מצווה למצוונו למול בסכין, אתה מברך גם איך מלין בסכין? למה אתה לא מברך למול בסכין? למה פתאום פה אתה מברך באפר? מה קרה כאן? ותראה, במצוות, אתה לא מפרט איך אתה עושה את המצווה, יכול המצוות זה ככה. תברך על מילה למול בסכין, לא עושים ככה. עוד דוגמה, אתן לך עוד דוגמה. אתה מברך למשל על ביור חמץ. איך אתה בודק חמץ? לפני, אתה זוכר מה אתה עושה בערב פסח? אתה הולך בודק חמץ בבית עם נר ונוצה, אם אתה לוקח נוצה, לא יודע. תבין, איך אתה מברך? אשר קישלת על סבנו על ביור חמץ. למה אתה לא אומר על ביור חמץ באש? תפרט איך אתה מברך חמץ. איך אתה שורף את החמץ? אתה שורף אותו למחר.
בלי ברכה, בסדר, אבל, אבל תפרט. כשאתה אומר על ביור חמץ, אתה הולך לפרט. איך אני, איך אני, באף מקום אין דבר כזה. לא מפרטים איך אני עושה את המצווה. לא מפרטים איך אני עושה את המצווה. מה פתאום בכיסוי הדם, פתאום מופיע כאן איזה פוסק, נכון? שאומר לך, כן תברך, תפרט איך אתה עושה את המצווה. לא מספיק לברך כיסאו, אלא כיסאו באפר. מה זה כאן? אתה מבין? למה אתה צריך לפרט כיסאו באפר? טוב, אז הם מתלבטים איך להסביר את זה. מה הוספת כאן את המילה באפר? בקיצור, אני מדבר לכם תירוץ אחרון כאן בעניין הזה. יש אחד שרוצה להגיד ש... תראי, יש בעיה באמת איך לחסות. שום מחלוקת, אני את כל השיר הזה מביא מחלוקות. מביא לך דברים שכל הזמן יש מחלוקות. יש כך וכך. יש מחלוקת איך לחסות. יש אחד שאומר שכיסוי זה איך שאתה מבין. אתה שם למעלה על הדם אפר, גמרנו. אבל יש שיטה שאומרת בכיסוי הדם, אחרי שאתה שוחט, אתה צריך לשים פעמיים אפר. אתה צריך להביא אפר, לשים מלמטה אפר, מקום שאין אפר. תיקח אפר, תשים מלמטה, ומתחת לדם, ואפר מעל הדם. פעמיים צריך לעשות כאן אפר. יש גם שיטה כזאת. כיסאו באפר, זה לא יכול לחסות רק פעם אחת באפר. אתה שואלת איך הוא עושה את זה, הוא יחפור מתחת לדם, ויקבל שם אפר גם כן, כנראה ככה. תבין, האפר צריך להיות ממטה ומלמעלה. זה שיטה אחת בפוסקים, ויש שיטה אחת שאומרת, לא, מה אתה, אתה לחפש לי מלמטה, מלמטה, כתוב כיסאו באפר, תכסה אותו מלמעלה. פעם אחת, אתה מכסה את האפר, מה אתה מכסה אותו מלמטה? עכשיו הוא בא ואומר, תשמע, כיוון שיש שיטה שכאן הכיסוי הוא לא כיסוי רגיל. לא כיסוי רגיל. למה לא? כמו שאמרתי עכשיו, כאן הכיסוי הוא גם מלמטה וגם מלמעלה. נכון? גם מלמטה וגם מלמעלה. לא כיסוי רגיל. לכן פה הוא אומר, אתה חייב לפרש כאן בברכה באפר. כדי שאתה תדע שהאפר כאן הוא אפר גם מלמטה וגם מלמעלה. תבין? לכן כאן, לכן שונה מה ש... זה לא כמו שאני אברך במילה על המילה. לא מפרש שמלים בסכין בכלל. בסדר? פה זה חייב להיות אפר מלמעלה ואפר מלמטה. לכן הוא בא ומנסה להגיד שההדגשה הזאת היא של... הדגשה הזאת של כיסוי באפר. ככה רוצה להגיד, כי אחרת קשה להבין מה פתאום פה אתה... הקושייה האחרונה חוזרת, מה פתאום, בסדר? אתה בא ואתה אומר לי שפה הכנסת לברכה את העניין של אפר. טוב, אני רק אסכם, מה דיברנו השורש? כן, לא תשכחו, לא להתבלבל פה. מי שיראה את זה בהקלטה, יראה את זה אחר כך עוד פעם. אני הבאתי לכם בהתחלה כארבע טעמים שקשורים למצוות כיסוי הדם, זה היה השיעור עצמו. א', הבאתי את המדרש, נכון? שהאחיות כיסו את הדם של אבל, נכון? זה המקור לכיסוי הדם, המקור העיקרי, זה שמה. זה היה קשור לפרשיות השבוע שלנו, זה המקור. יש עכשיו, המשכתי ואמרתי, הרמב"ן מנסה להסביר את העניין שדם חיה לא עולה על המזבח, ודם בקר כן עולה על המזבח, לכן דם שעולה על המזבח לא מכסים, הוא הולך למזבח. זה כפרה. והדם השני של חיות, כי זה לא עלה למזבח, תכסה אותו. טוב, הבאתי עוד טעם שאמרתי לכם שהקדוש ברוך הוא לא מצא איזה מצווה שמקיימים בחייו העוף. בכל הדברים יש מצוות. אז הוא הוסיף לאדם מצווה, תקיים בחייו העוף דם של כיסוי הדם. ועוד אחד, את הרשב"ם אמרתי לכם שהרשב"ם אומר, מה הרשב"ם אומר? שזה נגד אלה שהיו אוהבים לאכול דם. התורה הרחיקה אותנו מהדברים האלה, לכן היא אומרת לחסות את הדם. זה היה חלק אחד של השיעור. עכשיו, בחלק השני נכנסנו לבעיה של שחיטה וכיסוי הדם. האם זה מצווה אחת, ארוכה? אולי זה שתי מצוות. כמו שרוב הפוסקים פוסקים ככה. ואז אמרתי, נפקא מינה, בעל הלכות גדולות אומר שצריך לברך אחרי כיסוי הדם, וכולם חולקים עליו ואומרים שצריך לברך לפני כיסוי הדם, והסברתי מה המחלוקת ביניהם, זה המחלוקת. בעל הלכות גדולות הבין שהכל זה מצווה אחת ארוכה. לכן אני לא יכול לברך לפני כיסוי הדם, כי בירכתי על השחיטה, השחיטה נמשכת, נכון? אז אני אברך לפני כיסוי הדם, והאחרים סוברים לו, זה שתי מצוות נפרדות, אני יכול לברך לפני הכיסוי, כי זה מצווה נפרדת, אין בעיה. תוך כזה, כדי הרעיון הזה, הכנסנו להלכה, אם יהיה מותר לדבר בין השחיטה לבין כיסוי הדם, מותר לדבר או אסור לדבר, זה אותו רעיון, הפסק באמצע. אם זה עניין אחד, אסור להפסיק. תוך כדי זה, נכנסתי לעניין ששאלתי אתכם,
מה יעדים אם אחד שחט ולא כיסה אם מותר לאכול את הבשר? ככה בנינו את זה, נכון? אם מותר לאכול את הבשר, כי לפי בעל הלכות גדולות אסור יהיה לאכול את הבשר, כי אם בעל הלכות גדולות אומר שהשחיטה, הכיסוי זה המשך של השחיטה, תבין? אז אם שחטתי ולא כיסיתי, אז תשמע, לא, אז אני באמצע השחיטה כאן, אז לא גמרתי את השחיטה עדיין, לא כיסיתי, אסור לאכול את הבשר, ככה זה יצא. אחרים שחולקים עליו אומרים לא, זה שני דברים שונים, שחטתי מותר לאכול את הבשר, אין בעיה. זה היה החלק שני. עכשיו חלק שלישי, נכנסתי פה לעניין, אם מותר למנות שליח בכיסוי אדם, נכון? ואז נכנסנו לבעיה של עשיית המצווה ותוצאת המצווה. הבאתי לכם כאן את העניין שלפני עיוור לא תיתן מכשול, שגם שם יש בעיה. אם אחד נתן עצה לא טובה לחבר שלו, נכון? אני מסכם לכם, לא טובה, אבל הוא לא קיבל את העצה. האם אני עברתי על איסור לפני עיוור או לא עברתי על איסור? זה תלוי גם בזה. כי אם אתה הולך אחרי תוצאה, אז אין כאן תוצאה שהוא לא עשה כלום, אין תוצאה. אבל אם אני הולך אחרי המעשה עצמו, אז יש תוצאה, אז הולכים לפי המעשה עצמו. ככה יצא בעניין הזה, אז פה יהיה תלוי אם מותר לשלוח שליח או אסור לשלוח שליח. בסוף נכנסתי לעניין הזה של איך הנוסח של הברכה, לחסות באפר ולא באפר. אז שאלתי, אלה שאומרים באפר, מה פתאום אתה מפרט פה איך לחסות? באף מצווה לא מפרטים. לא מפרטים, אין פירוט באף מצווה, נכון? אז אמרתי שפה יש משהו מיוחד, יש שיטות שאומרות שלחסות צריך מלמטה וגם מלמעלה, לכן פה אתה בא ואתה מוסיף את העניין של כיסה ובאפר, כי פה זה כיסוי מיוחד שצריך לעשות אותו משני הגורמים ביחד. לכן כמו הברכה היא כיסה ובאפר. טוב, זה פחות או יותר היה העניין על כיסוי אדם. טוב, שקור יורך. יש מיניה, כן? אני מקווה שזה יצא. אני מקווה, נראה. נכניס אותו. אמן.